אזרחים יקרים, אחיי ואחיותיי, השעה קשה והלב מדמם, אבל אני כאן, כשר בממשלה, כדי לפעול למענכם. לכן אני פותח ואומר, המשרד בראשותי, משרד הנגב והגליל והחוסן הלאומי, מעמיד לרשותכם עכשיו, ברגע זה ממש, ומאז פרוץ המלחמה, מערך שלם, שלם של מענים שאתם יכולים לעשות בהם שימוש מיידי. ישנם שלושה מוקדי חירום אזרחים שהקמנו, ואני רוצה שתכירו. המוקד לאזרחים ותיקים כוכבית 8840 שמספק 24/7 מענים קונקרטיים לאזרחים ותיקים בנושאי חירום, תמיכה נפשית וצרכים חיוניים כגון מזון ותרופות. מוקד החירום האזרחי לב אחד שמספרו כוכבית 31/97 שפועל גם הוא 24/7 ומספק לתושבי הדרום היקרים מגוון מענים בנושאי רוח משפחות, קייטנות לילדי הצוותים הרפואיים, סיוע נפשי, עיבוי כיתות כוננות, ליווי משפחות נפגעים, חלוקת מזון, ציוד רפואי ותרופות. וחמ"ל גליל, כוכבית 87-32, המספק מענים לתושבי הגליל בכל נושא, מפינוי משפחות, הפעלת הפגות, גיוס מתנדבים, ועד לרכש של ציוד חיוני ואספקת מזון. את המוקדים האלה מאיישים אנשי מקצוע בצד מתנדבים, ולכולם תחושת שליחות עצומה ומחויבות עד אין קץ. אתן, משפחות יקרות, שאיבדתם את היקר לכם מכל, אני מרכין ראש, שלמו לב לכם. חשוב לי רק שתדעו שהקמנו מערך סיוע ייעודי לתמיכה וליווי שלכם לכל אורך תקופת האבלות. המערך הזה נועד לפשט בירוקרטיה, לספק לכם תמיכה נפשית וסוציאלית ומעטפת לוגיסטית לימי השיבה. אתן משפחות מפונות מאזורי הלחימה, אנו מעמידים לרשותכן באמצעות הרשויות המקומיות עשרות תוכניות הפגה. באמצעות תוכניות אלו תוכלו לקבל מענים טיפוליים ורגשיים, סדנאות תמיכה, ערכות הפעלה לילדים ועוד. בנוסף, בקרוב נביא עד למקום מושבכם אירועי תרבות ייחודיים ופעילויות העשרה חינוכית. אתם הצעירים, עתודת הצמיחה של מדינתנו, אנו כאן כדי לסייע לכם למצות את הפוטנציאל העצום הגלום בכם. הקצינו תקציב חירום ייעודי לכל מרכזי הצעירים בארץ, פתחנו הכשרות בנושא ליווי וטראומה, הקמנו מערך הכשרה דיגיטלי, ואנו פועלים כדי להפוך את כל מרכזי הצעירים ברחבי הארץ למוקדי עשייה התנדבותית. ואזרחית. אתם, אזרחים ותיקים, אבן הראשה של החברה הישראלית, מוריי ורבותיי, אנא, פנו אלינו דרך מוקד הוותיקים בכל נושא ובכל זמן. יש לנו מענים מיידיים בשבילכם, סיוע נפשי על ידי אנשי מקצוע, אלפי מתנדבים לסיוע בהפגת הבדידות ומסגרות מגוונות עם צוותים שיגיעו אליכם במידת הצורך עד הבית. אתם, ראשי הרשויות, עמודי האש והענן לפני המחנה. אנחנו כאן איתכם ובשבילכם כדי לחזק ולנצח. אני הוריתי להעמיד לרשותכם עשרות מיליוני שקלים גמישים לשימושכם המיידי לצרכים חיוניים, כגון רכישת ציוד חירום עבור כיתות כוננות, פעילויות הפגה, טיפולים רגשיים, סדנאות תמיכה, ערכות חינוך והעשרה ועוד. ולכם אני אומר, אנחנו לא עוצרים כאן. לא ננוח, לא נשקוט, לא נשקע. נקום, נבנה. נרבה ונפרוץ. אני רוצה לסיים בנימה אישית. הלב שלי נשבר כל בוקר מחדש כשאני רואה את המכה האיומה שנפלה על בני עמנו. אבל הוא מדביק את עצמו מחדש, חזק יותר. כשאני רואה סביבי בשטח את מאות אלפי אחיי ואחיותיי, אבותיי ואמותיי, יכולים לגודל האירוע, מתנערים מעפר דל ומקמים את עמנו בחזרה למרום תפארתו.